לחיים לחיים יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח הנבון. גוטיום טוב, גוטיום טוב. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו, וכדיוק רבותינו נשיאינו בו ביום, נגילה ונשמחה ביום המיוחד הזה, י' א' בניסן. י' א' בניסן בשנה הזו יש בו ייחודיות נדירה, קביעות נדירה ביותר, שחלה פעם, בערך פעם ב-20 שנה. כשי"ד ניסן חל ביום שישי פרשת מצורע, זה אירוע מאוד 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 נדיר. פעם אחרונה שהאירוע הזה קרה היה לפני 21 שנה, בשנת תשס"ג. בענייננו, נגילה ונשמחה בו, בשנת תרס"ב, השנה שבה נולד הרבי של המלך המשיח, היה בדיוק את אותה קביעות, י"א ניסן, יום שישי, פרשת מצורע. זה אירוע מאוד מאוד נדיר, ועוד רגע אני גם, אם מה שנקרא, יתאפשר הזמן להסביר כמה ייחודי. חלק מביטוי הייחודיות של הקביעות הזו, זה בשבת האחרונה קראנו הפטרה שכמעט לא יוצא לקרוא אותה, הפטרה של פרשת תזריע. גם כשתזריע ומצורע נפרדות, אז תזריע בדרך כלל פרשת החודש, אז לא קוראים את ההפטרה של פרשת תזריע. הפטרה של פרשת תזריע עם צרעת נעמן קראנו פעם אחרונה בשנת תשס"ג וגם בתרס"ב. מי שיצא לו להשתתף בהתוועדויות פה בבת ים, אז מפעם לפעם יש את הביטוי של הרב זמרוני בהתוועדויות, שישנו סיפור חסידי שמופיע בתנ״ך. הסיפור חסידי שמופיע בתנ״ך. מלך ארם, ארם שוכנת בצפון ארץ ישראל, יוצא למלחמה נגד עם ישראל, בראש עם ישראל עומד מלך ישראל אחאב. אחד מהאנשים שעומדים שמה זה אדם בשם נעמן, לא מוכשר גדול, לא איזה חכם גדול, לא איזה מוצלח במיוחד, אבל הקדוש ברוך הוא סובב שנעמן הזה לקח את החץ ואת הקשת שלו, ירה החץ, והחץ הזה היה בדיוק החץ שפגע באחאב והרג את אחאב. הלכו אחר כך, בדקו בדיוק מי היה זה שהצליח להרוג את מלך ישראל, ראו נעמן, אמרו נעמן, אתה כזה כישרוני, אתה כזה מוצלח, אתה תהיה שר הצבא שלנו. יצאו למלחמה נגד עם ישראל, מכל המלחמה הזו לקחו בשבי נערה יהודייה אחת, ילדה יהודייה אחת, והיא נלקחה להיות שפחה בביתו של נעמן, משרתת את אשתו של נעמן. נעמן שר צבא ארם סובל מצרעת, ככה מספרת לנו, ככה מספר לנו הנביא. ונעמן מסתובב עם הצרעת שלו בלי שמישהו יכול לרפא צרעת, אין אחד בעולם שיכול לרפא צרעת, אין תרופה כזו. והילדה הקטנה שמסתובבת אצלו בבית, משרתת את אשתו, אומרת לאשתו של נעמן, למה הוא חולה? למה יש לו צרעת? היא אומרת לה, מה את רוצה שהוא יעשה? אין תרופה לצרעת. אומרת לה הילדה הקטנה, יש נביא בישראל, יש בארץ ישראל, בשומרון, יש שם את אלישע הנביא. ילך נעמן אלישע, אלישע ירפא אותו. היא אומרת לבעלה, תשמע מה הילדה אומרת. בעלה אומר, וואי, בוא ננסה. הולך למלך ארם, אומר לו, תעשה לי טובה, אתה, מה שנקרא, המילה שלך זה מילה, שלח אותי, דבר עם המלך של עם ישראל, זה הבן של אחאב, זה מה שנקרא, יש לנו כבר היסטוריה, שלח אותי, תן לי ככה את האישור, והנביא ירפא אותי. מלך ישראל מקבל בפתח ארמונו, מקבל את נעמן, ונעמן שר הצבא מגיע עם מתנות וחליפות ועניינים, עם בקשה ממלך ארם, בבקשה לקחת את נעמן ולרפא אותו. ומלך ישראל פורץ בבכי, קורע את בגדיו, אומר, יש פה עלילה, מה פתאום שולחים אדם מצורע שעם ישראל, שנביא בישראל לרפא אותו? אין כזה דבר, מי יכול לרפא? זה סתם עלילה שמהצפון שם רוצים לפתוח עלינו במלחמה. ואלישע הנביא שומע את זה ושולח אלישע למלך ישראל ואומר לו, למה אתה דואג? למה אתה בוכה? הלא תדע שכל הסיפור הזה נועד לומר אשר יש נביא בישראל. יש נביא בישראל, שלח אותו אליי, שלח אותו אליו, הוא לא קיבל אותו, שלח אותו לטבול בירדן, כל איכות העניין, עד שנעמן התרפא מצרתו. ואת ההפטרה הנדירה הזו
נקראה בשבת שקודמת ללידת הרבי שליט"א מלך המשיח בשנת תרס"ב. ההפטרה הנדירה הזו נקראה בשנת תשס"ג, זה היה פעם אחרונה, שזו הייתה שנה מיוחדת במינה, שבה התקיימה נבואה מיוחדת של הרבי שליט"א מלך המשיח, שבסיום מלחמת המפרץ, שבת אחרי סיום מלחמת המפרץ, הרבי דיבר בשבת על הניסים של מלחמה, והרבי דיבר שמה שהמלחמה ממשיכה ופועלים וכובשים את בצרה. והמניחים, אלה שאחראים לכתוב את השיחות, לא הבינו מה פתאום הרבי שליט"א מלך המשיח מדבר שמלחמת המפרץ ממשיכה וכיבוש בצרה, ושאלו את הרבי למה הדברים רומזים, הלא כולם יודעים שהמלחמה הסתיימה. והרבי אזנה להם שעוד חזון למועד. חלפו 12 שנה, הגיעה שנת תשס"ג, והתחוללה מלחמת המפרץ השנייה כפי שהיא נקראת על ידי אומות העולם. והמלחמה הזו המשיכה עד שבבצרה תפסו את סדאם חוסיין יימח שמו, תפסו אותו ביוטט כסלב, תלו אותו והעבידו את שמו מהעולם. בעשרה בטבת צמח מלך בבל, אותו אחד שקרא לעצמו מלך בבל, אותו אחד שכינה את עצמו נבוכדנצר, נתלה באותו יום שמתהפך ששון לשמחה. והשנה הזו זכינו מתשס"ג פעם נוספת לקרוא את ההפטרה בבתי הכנסת בשבת האחרונה. מוצאי שבת האחרונה, לא צריך לספר, כולם מכירים, אבל לא להיות מספיק, מודים על הניסים. מוצאי שבת האחרונה התגלה דבר פלא שלא היה כדוגמתו מאז ומעולם. הייתה את המתקפת הטילים הגדולה ביותר שהייתה אי פעם בעולם. אנשים פשוט חולף להם ליד האוזן ולא מבינים בכלל באיזה נס אנחנו חיים. מלחמת המפרץ, הרבי שליט"א מלך המשיח אומר שהיא נס גדול יותר מאשר פורים, כאשר 39 טילים פגעו פה ואף יהודי לא נפגע. מוצאי שבת האחרונה, שבוע שחל בו י"א ניסן, למעלה מ-300 טילים וכדממים וכולי נשלחים לארץ הקודש ואף יהודי לא נפגע. בכ"ו בניסן, הרי כולנו מכירים את השיחה המפורסמת של כ"ח בניסן תשנ"א, הייתכן שמבלי הבט על כל העניינים עדיין לא פעלו ביאת משיח צדקנו. ויומיים קודם לכן היה יחידות כללית. והרבי שליט"א מלך המשיח מדבר שמה, באותה שיחה של כ"ו ניסן תשנ"א, שצריכים לפקוח את העיניים ולראות את הניסים, לראות את הניסים שקרו במלחמת המפרץ שהם יותר מאשר נס פורים. לראות את הניסים של עליית כל כך הרבה יהודים מארץ הקודש. ויהודי צריך לצאת בריקוד של שמחה על הגאולה האמיתית והשלמה שמגיעה, על הניסים הגדולים שקורים לנו. עצם זה שאנחנו זוכים לחיות בדור שרואה כאילו ניסים, בוודאי ובוודאי שהדבר צריך לעורר אותנו לחיות עם הניסים, לראות אותם בפועל ממש.